רוצה לאמא שלי, לא נותנת לי לראות את הילדים, מסתובבת בלילות, עושה בושות, יוצאת, אנחנו רואים אותה. הבנתי, זה היא. ומה אתה? למה היא כל כך כועסת? עשיתי איזה טעות, איזה מישהי. לפני הרבה זמן, פעם אחת. ביקשתי סליחה. כלום. יש ביניכם בעיה באמון. אתה לא מאמין בה, והיא לא מאמינה בך. זה כמו משל של סוסים שברחו מאורגם. רוצים במלט. איך תחזיר אותם הביתה? תצעק. כן. לא יעזור. תרוץ אחריהם? כן? הרוצו יותר מהר. מה עשה רבי מימון? עלה על הסוס שלו, דהר, כדי להשיג את העדר. הגיע בהתחלה היה אחרון. לאט המשיך לרוץ, הגיע לאמצע העדר. והמשיך לרוץ כדי להגיע למקום הראשון. כשהגיע למקום הראשון, פנה לאט שמאלה. וכל הסוסים אחריו. ואז שוב פנה שמאלה. וכל הסוסים אחריו. עשה להם יותר. עד שהחזיר אותם לאורווה. אתה מבין? הוא בהתחלה היה אחד מהם. קנה את אמונה. ואז לאט החזיר אותם. קודם תחזיר את אמונה. לאחר כך תעצם אותה בדרכך ותחזור עם אותה. הבנת? מה? סליחה, כבוד הרב, לא הייתי איתך. אתה יכול לחזור מה שאמרת? כמו שהקדוש ברוך הוא בוחן אותך, כך גם היא ראשית, אתה צריך להראות לה את רצינות כוונותיך, שאתה מוכן להשתנות. אבל מה עם השינוי שלה, כבוד הרב? היא רוצה מועדונים, דיסקים, שירים, עמייאת, מפיקים. וואי. קודם תחזיר את אמונה, ואז תעצב אותה כדרכך. מה, וכל זה אני פתחתי, כבוד הרב? כן. אבל אני גם מבין בנשים. יודם בחי, נשוי פעם שלישית. אז הרבה סוסים ברחו מהארורה. סוסים, סוסות וחמורות. רץ הרבה בזמן האחרון. זה נשמע שם. אני לא אגזים אם אני אומר, זה לא נשאר.